נבחרים יקרים פה שיושבים בממשלה, האק, תתחילו לטפל במוסדות התרבות, תתחילו לטפל באנשים שעובדים בתרבות ובאמנות, כל אחד ואחד מאיתנו, עד האחרון שבנו. אני לא רואה איך נשתקם מהמצב הנוכחי שלנו, ללא הבנה שתרבות היא חלק מהמדינה הזאת. הוכפשנו במשך הרבה זמן, אנחנו אוהבים את המדינה הזאת, אנחנו חלק מהמדינה הזאת. ואנחנו פשוט מופקרים בשטח. מוסדות תרבות לא יחזיקו מעמד, היוצרים לא יחזיקו מעמד, האירועים לא יחזיקו מעמד, העולם של השמחה לא יחזיק מעמד ללא הבנה שאנחנו חלק חשוב. אי אפשר כל פעם לבוא לשחקן או לזה, תבוא, תתנדב, אנחנו מתנדבים בשמחה, אבל בשביל זה צריך תשתית, ואין תשתית כרגע, אין מתווה, אין מחשבה. את יודעת, המקום שאתם נמצאים בו עכשיו בכנסת, עסוקים פה בחלוקת שרים, תיקים של שרים, סגני שרים, אתם נשכחים מאחור. אתה יודע מה הכי כאב לי בחודשים האחרונים? כמות השרים והסגני שרים, וזה שאף אחד מהם לא באמת הוריד מהשכר שלו ולא קולט את המצב של כל אחד מאיתנו בבית. התקופות שבהיריון שלי עשיתי עוגות יום הולדת, אני לא מתביישת. ואם יהיה מצב התחייה, אתה עשי גם עכשיו עוגות יום הולדת ואתה... אני אעשה הכל. בשביל הילדים שלי אני אעשה הכל, אבל אני פה בשביל התרבות. אני בן אדם לוחם, אני בן אדם שיודע לשרוד, אבל אם זה מה שאתם רוצים? אתם רוצים שנעסוק באומנות או שנעסוק בהישרדות? יש איזה הטעיית הציבור שכביכול חזרנו לשגרה. על פניו, מבחינת ההנחיות, יש כל מיני דברים שמותרים, התקהלויות כאלה ואחרות, עסקים שחוזרים לפעילות, אבל שורה תחתונה, נכון לעכשיו, בעולם התרבות, אם אני מדבר על אומנים, שחקנים, רקדנים וכל מה שנלווה לזה, אין כרגע מענה כולל מבחינת, באמת מענה מיידי לאנשים שזקוקים לעזרה בהיבט הכלכלי לאור התקופה האחרונה, וגם מבחינת המתווה חזרה לפעילות. יש, הוגשו תוכניות ומתווים של עולם התרבות בשביל להחזיר את הענף שלנו לפעילות, וכרגע אין מענה. אתמול ראינו ידיעה שגיא לואל, שחקן, תיאטרון, קולנוע, טלוויזיה, מוצא את עצמו כירקן, הוא אומר, אני לא אתבכיין, אני הולך לעבוד. אתה רואה את עצמך מגיע למצב כזה? זה פשוט ביזיון שבן אדם צריך עכשיו, שהתחום שלו והעולם שהוא עוסק בו, זאת אומנות, שהוא צריך להתחיל עכשיו להחליף את המקצוע שלו. נשבר לנו, אנחנו רוצים שיראו אותנו וידאגו לנו, היה לה מדינה, משרד התרבות קודם כל, חודשיים וחצי, לבוא עם איזשהו מתווה, עם איזשהו פתרון יצירתי, בינתיים זה נשמע כמו סיסמאות כלליות שלא אומרות שום דבר, נחזור אולי 50 איש, נחזור ככה, לא יודע, לא נראה לי הגיוני, כל שאר הדברים סביבנו חוזרים ומרגיש כאילו עולם התרבות זה כמו איזה מין מותרות. אני חושב שעולם התרבות הוא לא מותרות, עולם התרבות הוא הרבה יותר חשוב ממה שאנשים נותנים לו בכלל את ההבנה הזאת. אני לא מדבר בכלל על זאת אומרת, הבידור חשוב, אבל הרבה מעבר לזה, זה הרוח שלנו, זה התקווה שלנו, זה אשכרה התקווה להסתכל קדימה ולהגיד, יש לי בשביל מה לחיות, בשביל מה לקום בבוקר. איפה כולם? איפה כל השאר? אני אומר לך, חד משמעית זה לא מספיק, וזה מביא לי את הסעיף. שמה, שחבר'ה, חברים שלך לא באים? אנשים פה, שאנשים צריכים לצאת מהתחת שלהם ולבוא ולעמוד פה איתנו, ולהגיד, נשבר לנו באמת, ולא רק לעשות את זה מתל אביב בסיסמאות, אלא להבין שאנשים פה נלחמים על החיים שלהם. פרסמה כתבה על גיא לואל, שחקן טלוויזיה וקולנוע, תיאטרון, שהחליט פשוט לקחת את הדברים שלו לירקניה וללכת לעבוד בתור ירקן. אתה יכול לדמיין מצב כזה קורה לך? קודם כל כן, אני יכול לדמיין מצב כזה קורה לי, בכל מיני סיטואציות אחרות זה קורה לכל החברים שלי סביבי, יש לי כבר כמה חברים, לא רק גיא. אנשים שורדים, וזה מה שהם עושים, שמתחקים עם הראש לפינה. מה אתה עושה? לא יודע. אני אמצא את עצמי בסיטואציה שבה אני צריך לחשוב מה אני עושה, אולי אני אלמד, אולי אני אעבוד בעסק של חברים, לא יודע. כי תרבות זה לאליטה, כי תרבות זה לאליטה, כי אולי נתפס ככה, כי תרבות נתפסת שמאלנית, די עם הבולשיט הזה, כולנו צורכים תרבות. כל המדינה הזאת צורכת תרבות ואנחנו זקוקים ברגע הזה שלא ישכחו אותנו מאחור, כי אחרת באמת אנחנו נמצא את עצמנו חברה אפורה, מסכנה, אומללה, ואז באמת נהיה ברחובות כולנו ונראה איך זה ייראה.